Marbolet είναι κουδασνία. X-Dance, Κόριο, Academy, Centro Deportivo Israelita, Danzico, Κόριο, Academy, Punto CDI, Monte Sinaí. Maestras, Olga Mistraje Cohen y Sharon Hope. Yada. Vestuario, Susan Poplowski, Nakachi, Hibur, Garinim. יש אנשים שלא מרגישים את הלהבה שבוערת מבפנים. היא בתוך הנשמה מהירה וחמה. יש אנשים המחפשים את האורות במקומות הרחוקים, את הניצוץ התמידי שבכל יהודי. זה הסוף, נרמדו אלינו, אז ניתן יד ביד ונחקור. Find the light of fire now. תדליק את האש, תגיד לי אם יש. נאיר את הלילה, הלילה כולו. תדליק את האש, תגיד לי אם יש. נשיר עד הבוקר.